הארץ. בבסיס סודי, תחת אבטחה כבדה. שומר צבא הגנה לישראל על נשק יום הדין. זהו סיפורו של המקום השמור ביותר במזרח התיכון. כל יום פן 3,007 סי, גדר הביטחון החדשה שתספק לכם את כל ההגנה שאתם צריכים. המילה האחרונה בתחום הגדרות. טכנולוגיה יפנית מהמתקדמות בעולם, רדאר אמריקאי, מערכת להבים גרמנית ומחשב קוריאני. הכל כחול לבן מבית היוצר של התעשייה האווירית. זה בטח נורא יקר. דווקא לא, אחמד. צוות גדרות ביטחון מתחייב למחירים הנמוכים ביותר. זאת התחייבות אמיתית? בהחלט, אחמד, וזה לא הכל. הזמינו עכשיו את האולטרפנס 3,007 C, ותקבלו הנחה של 10% על התשלום הראשון, וסט סכינים חכמים שמשחיזים את עצמם. כל הכבוד תפוח. כמו שאתם רואים, אנחנו יכולים לפתור לכם הרבה בעיות אבטחה. אנחנו כבר שנים מתעסקים בגדרות, דלתות, חלונות, פריצות, גנבות. כמה דבר כזה צריך לעלות? לבסיס סודי כזה? תן לי לחשב, רגע. 5 שלבי בנייה, נגיד כל שלב, 2 מיליון שקל, תוסיף מע"מ, עיכובים, עלויות, אם אנחנו לוקחים את זה לפה, נעביר את זה לשם, שנייה, את זה פה אנחנו הופכים, כן, עכשיו את זה נעבור לפה, את זה אנחנו נשים שם, שנייה, רגע, אם אנחנו הופכים, אוקיי, משהו כמו 20 מיליון שקל. אבל נעשה הנחה, אל תדאג. שום הנחה. בביטחון לא עושים הנחות. אה? על הכיפק. טוב, אז יום שני נוציא את המכרז, אבל מבחינתי אתם יכולים להתחיל לעבוד כבר ביום ראשון. דיל! אז מתי באים הפועלים? אה, הם כבר פה, הם באו איתי. חבר'ה, you and you, come. הם נשארים לישון פה או שיש להם סידור? לא, הם ישנו בחוץ, זה בסדר. לא, מה קרה לך? נמצא להם חדר. חנוכה, אצלכם יש מקום, לא? מה? לא, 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 אין מקום. החדר מלא ציוד. איזה ציוד? ציוד. כל מיני ציוד. מה קרה לך? החדר ריק. נו, ריק, אז זה מצוין. מה הם עושים אלו? זה בטח טקס כזה שהם עושים לפני השינה. נראה לי הם הולכים לאכול מישהו. חנוכה זה תאילנדים, לא קניבלים. אה לא? אז למה הם אוכלים כלבים, אה? בתאילנד זה מקובל, מה הבעיה? הבעיה זה שאני לא יכול לישון ככה. אקסקיוז מי, הלו? חנוכה, go to sleep now. You? שש. Can you please do it more quietly? Thank you. סוניה, כאו נו, דיפ הנק. Сегодня я кого не ще, пак фанни кова. Ти пак вак джага, джагиду, джагиду. Аса нама лей. Лей. Аса нама кей. Кей. Аса нама му. Му. О кове дядя? Лей ке му. Качака, ванне саки. Алло, би квае. Ва ва, си си пак ва. Ва ва, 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 ва ва,
into the bed now. אפני זה это Светлана. Всего год назад она была бедной украинской девушкой с пустым холодильником, с рваными чулками, зимой без отопления, летом без кондиционера и без друзей. Пока однажды она не записалась в компанию «Атитов Бесраэль». Спустя год Светлана уже директор компании «Хай-Тек» на бурсе в Рамадгане. У нее сотни клиентов. Ну, нет, это же сюда не относится. Ну что такое? Ну что, что с тобой? Извините. Она следит за стариками и каждый месяц посылает $1000 своей семье на Украину. Компания «Атитов Бесраэль» – компания, которая вам устроит жизнь в Израиле. По уставу программы без никаких обязательств на успех. Часть этапов программы могут включать насильные половые контакты. В случае ареста компания обязуется опровергнуть любую связь. Спасибо, Саша. Спасибо, Саша. Итак, кто хочет компанию «Атитов Бесраэль»? אתה יודע, שוקון, אני מסתכל מסביב ואני רואה את אותו נוף שדוד המלך ראה לפני 3,000 שנה. באמת נוף יפה. ואני עומד מול הנוף המדהים הזה, ואתה יודע על מה אני חושב? על מה? קניון! 7 קומות של חנויות, 5,000 מקומות חנייה. וואו. של מי כל השטחים האלה? זה של הצבא? לא, איפה? זה של הבדוי הזה שגר פה. מה אתה אומר? הוא הבעלים של כל האדמות? בינתיים. את השטח של הבסיס הפקענו לו ב-67. אבל את השאר, יש עוד זמן עד שניקח לו. ואיך הוא מבין עניין? אפשר לדבר איתו ביזנס. ביזנס? לא נראה לי שהוא מבין אנגלית. אז מה אתה אומר, אבט? כל זה ששנינו, שותפים. וואלה, באמת רעיון יפה הדבר הזה. אבל זה לא בשבילי. לא רוצה קניון, עזוב, אין קניון, שכח מזה. קאנטרי קלאב, תפוח 2000, פריחות, מכון כושר, מסאז'ים, סאונות, ספארק מים, זה מה שאתה רוצה? וואלה, גם כן רעיון יפה, אבל מי יבוא לקאנטרי באמצע המדבר? כלב לא עובר פה. צריך שכונה, נווה תפוחים, 1200 יחידות דיור, 200 צמודי קרקע, מרכז מסחרי, בית ספר. ולאן כולם הולכים אחר הבית ספר? להבית. לקאנטרי! אבל אני איש פשוט. וואלה. יש לי את הכבשים שלי. מה יהיה איתם? זה הבית שלהם. כל כבשה תקבל וילה. וואלה. נקים לכם פה שכונה. נווה עבד. כולם יהיו מרוצים, למה לא? וואלה. אתם היהודים יודעים לעשות ביזנס. אז מה אתה אומר? 50-50. לא, תודה, באמת, תודה. יאללה, שבעת אותי, עבד. 60-60. וואלה, תודה על הג'נרוסיטי, אבל איזה אדמה שלנו כבר 2000 שנה. היה עמי, אני לא רוצה לא 50 ולא 60 ולא 70. עבד, עבד. שוקרן, אסלאמו עליכום, תודה רבה. עבד! אני רוצה לך איתך בטוב, תאמין לי. אבל אם לא תהיה לי ברירה, אני אציע לך הצעה שלא תוכל לסרב לה. הלו. אהלן, אדון שוקרון. אליזה, אמרתי לך לא להתקשר אליי כשאני בעבודה. שוקרון, זה עבד. אהלן, עבד, מה שלומך? אלחמדוליללה. מה קרה משהו? לא, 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 ברוך השם, הכל בסדר. אני פשוט מחפש חבר שלך. מי? אדון קבלן, תפוח 2000. רציתי לדבר איתו ביזנס. עבד, כל הכבוד, למדת אנגלית? כן, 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 הם מנסים. יש לך אולי את הטלפון שלו? בטח. אתה רושם? כן, כן, אני רושם. 03-56-56-32-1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 
יאללה, מה סלמי? שלום, שלום, להתראות, תודה רבה. Excuse me, sir. Could you step over here, please? Me? What's it called? Yes, you. Come here, please.
Everything okay? Would you like to purchase a watch? A vase? A Picasso replica? Oh. Perhaps a small Big Ben. How much for the Picasso? Look, a bird. Well. Извините, а вы Сахнута? Давай про мадам, я так же тебе. Позовите, пожалуйста, директора, я хочу поговорить с директором. Давай про мадам, я так же тебе. Утром я знаю, зачем ты на магазине. Нет, нет, нет! Сетувай! Сетувай! חנוכה, אתה מוכן להוציא את המחסנית? זה מלחיץ אותי. ואותי מלחיץ הסכינים האלה. זה סתם סכינים, הם לא יעשו לך כלום. טוב, אני הולך לישון בחוץ, אני לא לוקח סיכון. בהצלחה, לילה טוב. לילה טוב. קוואקי, צ'ונגווי לזה. סנגיני יופו פוונטי קיקירה. חנסה, תראו אותה, הסינר לו. קוראים סונו דעתו. אני כפה. שביקווי, פה. אני רוצה את העבודה פה. סוני ניקו כבר במני. Everything's okay? You need something? What do you want? Where is Hanukkah? I go look for Hanukkah, okay? Хануккah! Хануккah! Не-не-не-не, Люкс, не подходи, не подходи, уходи отсюда. Уходи, уходи, уходи. Кишта, кишта. Неху, хлины в рот, могили, кишта, авайта, авайта. Вертят пседа? Ой, я говорю только по-русски. Аль ти даги, ани азор лах. Бой, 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 ани арим утах. Нужно бурса Рамадганский. קישטה יחר עליך. Good morning, sir. Good morning, sir. קוסה אמק וקוסה אמק. מה זה? סליחה, מצטער.
כנראה התבלבלתי משהו. איזוויניתי, יאנה עברית אני גברו. טולקה רוסקי. כן, על הכיפק. איזה סרטים. על איזה פדיחות. חבל על הזמן. מה זה? שולמן. שולמן. קום, קום, שולמן. שולמן! מה קרה? אתה לא מאמין, יש לי רוסייה במיטה. זאת נדיה. מי? נדיה. אני מצאתי אותה במדבר, לא היה לה איפה לישון, אז אני... שולמן, אתה הבאת זונה לחדר שלנו? מה פתאום זונה? מאיפה אתה הבאת את זה? ירוסייה עם מיני אדום ועקבים. אולי הלכה לאיבוד בדרך למסיבה. בטח מסיבה. בתל ברוך. חנוכה, די כבר, נו. אני נמאס לי מכל הדעות הקדומות שלך. אתה לא מכיר אותה, ואני לא מוכן שדבר עליה ככה. שולמן, קודם כל אתה מלא לי את החדר בתאילנדים. אחר כך אתה מביא זונה רוסייה. תביא כמה אתיופים, נפתח מרכז קליטה, למה לא? בוקר טוב. ואתה חושב שזה אבד? 1000%, אני אומר לך שוקון. הוא לא יודע עם מי יש לו עסק. עם מי? איתי. אתה יודע מה קרה לאחרון שעשה לי כזה תרגיל? מה? טוב, האמת שהוא נכנס לכנסת, אבל הבחור שלפניו... זה לא מתאים לאבד. הוא בחור טוב. הוא לא היה עושה דבר כזה. שוקון, אנחנו צריכים להוציא אותו מהתמונה. בוא נתפור לו תיק. נגיד שהוא מחבל. אבד? לא יאמינו לנו. הוא אוהב יהודים. תחשוב על משהו אחר. אוקיי, אז אולי פשוט תקרא לו תאונה קטנה. מה, הוא יחתוך את האצבע? לא, לא, יותר גדולה. שתי אצבעות. לא משנה. תן רמז. לא חשוב, לא חשוב. כל היד. לא חשוב. היי שולמן, שמעתי שיש לך חברה חדשה. מה קרה? רבת עם חנוכה? מצחיק מאוד. אני מיכל, איך קוראים לך? היא לא מדברת עברית, קוראים לה נדיה. רוסיה? כן, מצאתי אותה במדבר. זונה! היא לא זונה! לא? אז מה היא? רבנית רפורמית? אני לא יודע, אני לא מדבר רוסית. סקז'יטי, שטו ты делаешь? Зачем ты приехала в Израиль? А я приехала работать очень-очень трудно с мужчинами. Мне нужно шла деньги маме в Украину. Да. מה? מה אמרת לה? שאלתי אותה מה היא עושה. מגניב, ומה היא אמרה? שהיא זונה! זה החוצה. יש לי הצעה חדשה בשבילך. רגע, צדים פוקוס, אוקיי. יופו הגועד שקורא. תקוע וואנקי כשבוע. וואצ'וק וספק על ג'לגה. אז אני קורא וואפה יגיע. מה אני איזה סקוע? כניקי כניקי. כניקו כתגלה. סניקו וניקי כפוליה. איתו, פסוואטיקה. פסוואטיקה. יווי, תקוע וואג'ה. Pardon me, sir. Can you spare me a moment? What? Would you like to purchase a watch? A bronze horse? A portrait of Henry VIII? Perhaps a Victorian armchair? I give you 9 for the 8. Look there, a bird. Where? Perhaps a big jungle knife? Давай деньги, 50 долларов. Оф, вот пам, кола лен бешелах. שולמן, התאילנדים ניסו להרוג אותי. מה? אתה לא מאמין, הלכתי ליד הגדר, הם ניסו לאכול אותי. אנחנו חייבים להיפטר מהם. אנחנו באמצע משחק חנוכה. שולמן, תקשיב, יש לי תוכנית. אנחנו נעזור להם לבנות הגדר, ואז הם יעופו מפה. אחלה תוכנית, אבל אחר כך. מה אחר כך? עכשיו. אנחנו באמצע מונופול. השזונה תיכנס לכלא. שני תאורות אנחנו חוזרים. חנוכה היא לא זונה. בסדר, ברור שלא. תקשיב מה נעשה. אם נעיף את התאילנדים, אני שן באפסנאות, ולך יהיה את החדר יחד עם הזון, עם האזוטי. בן חרר פלסטין! יא אללה, למה נכנסתי? הוא מטורף לגמרי. כל כסעת יש עתידים. מי רוצה להתפוצץ בשכונה? מי? חנוכה! יש פה משהו. מה זה? זה גולגולת. מה? ומדהים. או. ואוזי. אז יכול להיות. צ'ופסטיקס ורוטב סויה? הם אכלו את סוכר. נדיה הייתה בחדר. Thank you.
רוק'נ'רול. נדיה, את בסדר. מה, מה, מה? פחדתי שהם אכלו אותך. Excuse me, miss. So, Katika? Look there, a bird! Yeah! Nadia, אני רוצה להגיד לך משהו. יא, שולמן, לובלו, תיבה. לא, אתה תביא לובי עושה. 50. Подожди секундочку. Шекель. А, вот нашла. Ламиспар. Ма? Давай опять. Шлошим. Сейчас он все поймет. Шекель. Подожди секундочку. Бапе. Ма? Надя! Они ну мамин. Рега, что ты говоришь мне? Что непонятно? Блин, елэд. Сейчас мы найдем все. Ал, блин, какой-то язык непонятный. Тезаен, ничего непонятного. Лы, сехель, ты, роце, о. Блин, ничего невозможно найти, какой-то дурацкий. Лороце. Ма? Но, мамин, рега, иди, Россию, проститутка. Что? Идиот. רמתגנסקי. כבשים מעולפות? אני נשבע לך, שוקון, הוא מתכנן משהו. תפוח, רד מזה, אמרתי לך, זה לא יעבוד להמציא עליו סיפור. ועוד כזה? מי ממציא? אני ראיתי אותו מאלף עדר של כבשים שהידיות. כבשים שהידיות. בדיוק, שוקון, צריך להודיע לשבק. יודע מה? אני יודע בדיוק למי צריך להתקשר במקרה כזה. שף, ואל תזוז. לא זז. תגידו, שמי כל האדמות האלה? שלי, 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 שלי,